שלום לכבוד ראש העיר, מרון חולדאי, שלום למנכ"ל עיריית תל אביב, מר מנחם לייבה, חברי מועצת העיר, לכל בעלי התפקידים העירוניים שכיבדו אותנו בנוכחותם, לכל אנשי הדת שכיבדו אותנו בנוכחותם בחג הזה, תושבי יפו היקרים, אנחנו עושים הרמת כוסית סמלית מיוחדת לחג האביב. פעילים, תושבים, קהל נכבד, ערב טוב, חג שמח לכולם. אני נמצא כאן וממש מתרגש, אבל באמת מתרגש, כי חג הפסח, לפחות במסורת היהודית, מסמל את ההתחדשות, את האביב, את ראשית השנה, אבל את היציאה מעבדות לחירות. ונדמה לי שכשאנחנו עושים את השתייה הזאת היום בפסח, כאן בנמל, הוצאנו את הנמל מעבדות לחירות. אני מתכבד להזמין את מנכ"ל המשטרה מר גלעד פלד. ערב טוב לכולם. לא יודעים כמה אני מתרגש לראות אתכם פה. אני חושב שבמקום להגיד את כל הדבר הזה, אני פשוט יכול להגיד משפחת יפו, כי ככה אני מרגיש. ובשנים האחרונות נעשה פה מהלך שאי אפשר להתעלם ממנו. מהלך שמשנה את יפו מן הקצה לקצה, אבל זה קורה לאט, צריך סבלנות. היינו רוצים שזה יקרה יותר מהר, אבל הדברים כבר קורים. יש לנו מכללה ביפו, יש לנו את הנמל, יש לנו את המדרון. כל קו החוף של יפו בשנה הקרובה הולך לעבור מהפכה. ואני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו חג שמח. ערב טוב. אני רוצה להתחיל בברכת חג שמח לרגל חג הפסח, וכל עام וانتم בخير לרגל חג הפסחא. והשנה, רבותיי, החגים נופלים ביחד, וזו בשורה טובה גם לפסיפס היפה שמאפיין את יפו, וחלקו נמצא גם כאן. כל עام וانتم בخير, חג שמח לכולם. כן, חבורת הסמר תסיים עם שני שירים שכתב ממש חודשיים לפני מותו אהוד מנור, זכרו לברכה. השיר הראשון, מי יגיד עבודת כפיים? לא, התגשמו. חלומות היו לי, חלומות היו לי, בלי חלום או שניים, איך אפשר לחיות? רוח מזרחית.
שיהיה